צריך להתערב אותו כל הזמן קדימה, כדי שהוא יהיה... אוטומטי נכון, שלי אוטומטי נפתח פה. צריך להכריח אותו כאילו ללכת. איזה באסה, אני מה זה יותר ראש הזה, אבל אם זה היה אורך אחיד, סבבה, אבל כן, לא, רואים את זה מאחורה. זה נראה מגוחך, כל הקצר הזה, נראה כאילו כמו קסדה של פטריה, ואז תראה, נראה מונח. מעולה, קפצת לי. גם נראיתי את ה... זה פה, אלה... כאילו סוג של תפנה מדורה כזה, אתה עושה? בתור התחלה כן, אבל שאלה אם חושבים לכיוון מה ששמעתי, אנשים עושים אותו יותר ככה. זה בגלל שהוא ממש... החלקים הקטנים האלה זהו, אז כבר נהיה כזה... גם לעשות את הדירוג שלי טוב שישתלם, גם לעשות וגם בגלל זה יהיה טריק אחר. כמו סך, שאלה אם באתי יותר קצר, ואם כתב... אני רוצה כל הראש, מה זה בשבילך? כן, ברור, כאילו, יש תורים לפוני ויש תורים לקרה. יש תורים לפוני לקרה. הכל ברציה, אתה עכשיו יודע, היא אבל זה אחרי שבוע חוזר להיות צהוב בחזרה. יופי, אבל התורה שאת מתחילה להיות רחוקה? כן, היום זה קצת נהיה... יופי, שמתם לב, הפוך שלך בבסיס דקות, תקשיבי מה אתה לעשות. קטשופ, שימי על השיער, תקשי 10 דקות. לא, לא. קטשופ? עוד שבוע, השקופה נהיה לי צהוב. כן, כן, תמשיך. אבל הירוק שלנו נפחד בו, פשוט נפחד בשיער. כן, אבל שזה... כמה שערות שאפשר, אבל זה בסדר. זה בין, בין שניים. You know how many hours it is? 14 hours. 350. כן, כאילו, אתה רואה שזה מפוס, אתה רואה שזה עומד מצוין, אבל אתה רואה שזה... כן. כל פה זה. נראה לי מחזש את זה. מה אתה רוצה? למה? אני יודע, זה... אני לא רוצה את זה על רגל אחת.